טוב, הגענו לפינת קונדסון בבית. מה זה אומר? כל ההתמודדות עם הדיירים וניהול שוטף של הנכס. כן. כל משקיע מכיר שיש מקרים שבהם דייר לא משלם. אז מה עושים בסיטואציה כזאת? כן, אז יש הרבה פתרונות לדבר הזה. זה בעצם נושא של להגיש עליו אביקשן בעצם, להפלט אותו מהבית. קודם כל אתה בא ונותן לו עזרה כמובן, שמים לו פתק על הבית. אבל אני רוצה לתת לכם דווקא דוגמה על מקרה שקרה לנו לא מזמן של... של בעצם דייר שלא היה יכול לשלם, היה לו קשה לשלם, ויותר נכון נראה לי גם הוא לא רצה לשלם. ובעצם אמרנו לו, אנחנו ניקח אותך לבית משפט. והוא עשה קצת בלגנים, ונקרא לזה בצורה כזאת, שורה תחתונה הוא יצא מהבית בלי לשלם, והוא היה חייב שכירות. אבל מה, הרבה דיירים שלו מראה דיפוזיט, הוא נתן לנו צ'ק ביטחון. הצ'ק ביטחון לא היה לו כיסוי. עכשיו, מה היתרון? יש באזור שאנחנו עובדים, אני חושב שזה בכל ארצות הברית, אבל לא בדקתי את זה לעומק. יש דבר כזה נקרא צ'ק פרוגרם. זה בעצם מי שנותן לך צ'ק ואין לו כיסוי, אוקיי? וזה נרשם, אתה רושם אותו בתוך התוכנית הזאת של הצ'ק פרוגרם, בכל מצב שבעצם עוצרים אותו סתם, משטר עוצר אותו לביקורת, אוקיי? לפי, למיטב הבנתי, כי זה מה שאמרו לי שבאמת קורה, יעצרו אותו פיזית והוא צריך לשלם על הצ'ק הזה. אז אתה אומר, וואי, מגניב. אז ברגע שהוא הבין שבעצם יש את הצ'ק הזה והוא לא יכול לעשות כלום, כי אנחנו לא נחזיר לו את הצ'ק הזה, אז הבעיות נפתרו. איך הם נפתרו? דווקא זה המקרה המצחיק. הבן שלו נכנס לגור במקומו, שילם את השכירות, ואת החוב הישן שלו, הבעל הבית בעצם הלך ועשה עבודות שירות בשביל לחסות את העלויות, כי הוא לא היה יכול באותו רגע לשלם. הסתדרנו איתו, הכל היה בסדר בסוף, אבל זה קונדסון בבית. כמו שאומרים, זה בסופו של דבר זה בני אדם. תמצאו נכון. פתרון איתם, פתרון יצירתי לפעמים, אין נכון. מה לעשות. זה מוטו לימי בשטח ומי עומד מולם דרך אגב. נכון. יש לנו עוד סוגי קונדסונים, וביניהם הקבלנים. אז בוא ניכנס פה לאיזשהי סיפור אחד מעניין שסיפרת לי על הנושא הזה. כן, קרה לנו מקרה בבית בעצם שעשינו שם שיפוץ מאוד גדול והבית הסתיים ובאמת הכל עבר בשלום והיה טוב וכשנכנס הדייר יש דברים שממש הדייר חי ואז אתה נתקל בבעיות ונתקלנו בעצם בבעיה שקשורה לא בדיוק לצנרת, לברז ובעצם זה קרה רק כשהדייר התחיל להשתמש בזה בשוטף ובעצם זה הייתה שם תקלה שצריך לתקן אותה, תקלה די מורכבת האמת היא וגילינו שהבעיה הייתה אצל הקבלן שהוא לא עשה את העבודה כמו שצריך במקרה רגיל, זה תלוי מי זה הקבלן, הוא פשוט יגיד לך, אין בעיה, אני אקח אחריות על השיפוץ שלי ותקן את זה. במקרה הזה ספציפי, מה שקרה זה שהקבלן אמר, לא לוקח אחריות. אפילו שהיה פה חילוקי דעות, כי החברת ניהול אמרה שזה אחריות של הקבלן, כי זה קשור אליו. וצריך להבין שנכנס דייר, הרבה פעמים אחרי שיפוץ נכנס דייר, אומר לך, א', ב', ג', יש דברים קטנים, עוד נגיעות שצריך לעשות. לפעמים זה קורה. אתם צריכים כיזמים לקחת את זה בחשבון דרך אגב. כמשקיעים, היזם בדרך כלל יכין אתכם לזה, או שהוא פשוט יספוג את זה על עצמו. אוקיי, אבל במקרה הזה הקבלן לא הסכים לשלם לקחת שום אחריות, מה שאנחנו עשינו. הוצאתי כסף מהכיס שלי בעצם לשלם את זה, לפתור את הבעיה, ואחרי זה ההתמודדות הייתה בעצם עם לתבוע את הקבלן בבית משפט, יותר נכון את קונדסון, או פשוט להחליק את זה ולהמשיך קדימה. במקרה שלנו המשקיע דרך אגב לא סבל, אבל זה עדיין לא נעים. נושא מעניין זה שאנחנו כישראלים אולי לא מבינים את זה, אז אנחנו יש לנו את החוצפה שאנחנו מביאים, אבל יש הבדלי תרבויות בינינו לבין האמריקאים. ולפעמים אנחנו אומרים דברים מסוימים שאנחנו רק מנסים להזהיר והם מקבלים את זה כמו שזה. כן. אז בוא תספר את הסיפור הזה. זה היה לנו בעצם מקרה כזה עם דיירים בעצם שגרים בבית והיה להם עיכוב בתשלומים וניסינו לדבר איתם בצד שלנו ומי שישב מולם זה מישהו בעצם ישראלי שפחות הכיר את המטריה, את ההתנהלות, את התרבות והוא אמר להם, תקשיבו, אין בעיה, אתם לא משלמים, אנחנו מוצאים אתכם מהבית. עכשיו צריך להבין, בשוק שהרבה שווקים בארצות הברית שעובדים, מעל 50% זה שכירויות. יש מקרים שהם פשוט יכולים לעזוב את הבית במיידי, אז אמרנו, אוקיי, זה לא טוב איך שאמרת להם, איימת להם, בוא, תהיה איתם יותר זהיר, הוא אמר, אין בעיה, אני אסע להם בבוקר. הוא נסע להם למחרת בבוקר, הייתה מסעית של הובלות, הם באו לעזוב את הבית, שתבינו, זה לא, אני לא חושב שנתקלתם בזה בישראל, אם כן, אני אשמח לשמוע, אבל זה ממש היה מקרה כזה, כמובן שדיברנו איתם, והכל הסתדר בסוף, אבל זה נושא של הבדלי תרבויות, דרך אגב.